צהריים טובים, אבי ראש, ממשטרה מלהב 433. אוקיי, שוב, אני מלהב 433 מהמשטרה. אני אדבר על הצד הפלילי. בהשכלתי אני עורך דין, קרימינולוג, ומזה שנה וחצי ראש היחידה לקניין הרוחני. ואני אדבר על הפן הפלילי של זה, כמובן באספקטים מסוימים, כי שמעתי את ברק ואת ההמלצות שלו, אבל אנחנו כמובן, אני כרגע מנוע מלהגיב לזה, מי שמחוקק יש רשות מחוקקת, ואנחנו מתייחסים כמובן לחוק הקיים, ובמסגרתו אנחנו עובדים. אז מי אנחנו? אנחנו להב, כמה מילים, סך הכל מה זה להב, כולכם שמעתם על היחידה, אנחנו נמצאים תפ"י של האגף לחקירות ולמודיעין, בגדול יש מספר חטיבות, זיהוי, סיגינט, מודיעין, חטיבת החקירות, ואנחנו אורגן עצמאי, היחידה הכי גדולה לחקירות ולמודיעין בישראל, שבנויה ממספר יחידות שלכל אחד מהם יש נושא התעניינות, אם זה מאור, זה מאבק מניעת אלימות ופשיעת רשת נגד קטינים, אם זה יחב"ל, אני עושה בריף, יחידה לחקירות פשעים בינלאומיים, אם זה יח"א, יחידה ארצית לחקירות הנאה, אם זה ילג, שזה אנחנו תכף נדבר, יחידה ארצית לחקירת פשעים כלכליים, אתגר מאבק בכלי הרכב, כן? אוקיי. ויחידה 33, זו יחידה מיוחדת עם כלים מיוחדים, שאני מנוע מלדבר עליה, אבל התפרסם בתקשורת כתבה בסוף שבוע, ואפשר לקרוא את זה ולהתרשם באמת דברים אמורים, יחידת הסייבר מתעסקת עם פשיעה ברשת. מה היחידה הארצית לפשיעה במאבק הכלכלי עושה? אנחנו בגדול תוקפים את ארגוני הפשיעה, מחוללי הפשיעה, בין אם זה רשת קטנה, גדולה, בהיבטים הכלכליים שלהם, מתוך הבנה שיש תמריץ, עבריינים וארגונים עובדים בשביל כסף, ולא עובדים סתם, ואנחנו, המטרה שלנו זה כמובן למנוע מהם לייצר עוד כסף כתוצאה מעבירות פליליות, לשים את היד, את הכסף הזה לטובת אוצר המדינה, וכמובן להפעיל את האספקט הפלילי הקלאסי בהקשר הזה. דוגמאות, אנחנו עושים ארגוני פשיעה כלכליים, אם זה חשבונות פיקטיביים וכולי וכולי, שחיתות ציבורית בכל הרמות, אם זה נבחרי ציבור, ברמה המוניציפלית, ברמת הכנסת, וכן הלאה, אני מנוע כמובן לדבר מעבר לכך, וכמובן גם בעלי תפקידים בכל מיני משרדי ממשלה, שלפעמים מה שנקרא חורגים, מקבלים שוחד לקדם אינטרסים של אנשים כאלה ואחרים, אז גם בזה אנחנו מתעסקים, הימורים באינטרנט, זיוף כסף, מדי פעם אנחנו עוצרים כנופיות כאלה שמתעסקות עם זה, בקניין הרוחני, אני תכף אדבר וזה נושא ההרצאה שלנו, והנדסה חברתית, שזה שיטה שבטח שמעתם עליה, שהיא סוג של למידה של ארגון, אז תעשיית, ריגול של חברות, ארגונים, משרדי ממשלה. לצערנו, יש לנו בארץ כנופיות שמתמחות בכך. לאחרונה הייתה פרשה שהתעסקנו איתה של התחזות לשר החוץ הצרפתי, ואז באמצעות ההתחזות הזו, אותם כנופיית עבריינים מישראל, הונו משרדי ממשלה, ארגונים ממשלתיים צרפתיים, במיליוני דולרים, תקרית בינלאומית כמובן. וגם עם זה אנחנו מתעסקים. עכשיו לגבי היחידה שלי שמתעסקת עם הקניין הרוחני, אז כמה מילים, אנחנו בגדול נסביר מה זה קניין רוחני. אני בטוח שחלק מהנוכחים כאן מודע לכך, אבל אנחנו מדברים על זכויות בנכסים לא מוחשיים שבעצם פרי יצירה של האדם, יצירות, יצירות אמנות, מוזיקליות, כל אלה מוגנים, אם זה בפטנט, אם זה בסימני מסחר, אם זה במדגמים, בזכויות יוצרים, מתוך מטרה של המחוקק כדי לתמרץ עשייה בתחום הזה וכדי לעודד יצירתיות. החוקים העיקריים שאנחנו מתעסקים איתם זה כמובן חוק העונשין, שם שני סעיפים ספציפיים, זה בעיקר מרמה, קבלת דבר במרמה, אם זה בנסיבות מחמירות, ובהקשר שלנו של סטרואידים אנבוליים אנחנו מתעסקים בעיקר בנושא של בזיזות ורשלנות ולגבי חוק העונשין. כמובן מפעילים גם חוקים אחרים, זכויות יוצרים שתכף אני ארחיב לגבי זה,
סימני מסחר לפי הפקודה, פקודת הרוקחים, כשאנחנו עובדים כמובן בשיתוף פעולה עם משרד הבריאות, וחוק איסור הלבנת הון, שהתפקיד שלו זה כמובן למנוע מעבריינים לייצר כסף תוך שמעלימים את מקור ההכנסה שלהם, זה עבירות מסוג פשע, סעיף 3, סעיף 4, ופקודת מס הכנסה, כאשר אנחנו עובדים עם הרשות, עם רשות המסים, מס הכנסה, יעלום וחברות אחרות. אני רוצה להתמקד בשני חוקים שבעצם שער הכניסה של היחידה שלנו לטובת העניין הזה, כי אתם יודעים, משטרת ישראל בנויה במדרגים. יש תחנות, יש מרחבים, יש מחוזות, יש יחידות הונאה, ויש את היחידה הארצית. כדי שאנחנו ביחידה לקניין רוחני ניכנס לתמונה, אז זה בעצם שני שערי כניסה. האחד זה חוק זכויות יוצרים, שהוא מדבר על, אני הבאתי פה את העבירות המרכזיות, סעיף 61, מי שעושה עותק מפר של יצירה לשם מסחר בו, או מייבא לישראל, דינו מאסר 5 שנים, זה עבירה מסוג פשע, ופקודת סימני המסחר שהיא נוגעת יותר לסטרואידים אנבוליים או לזיוף שלהם, וזה בעצם אנחנו נמצאים שם, שגם מי שמסמן לשם מסחר, מזייף תרופה X, תרופה Y, שהיא מוגנת בסימני מסחר, עבירה שעונשה 3 שנים, וזה בעצם שער הכניסה. אנחנו כמובן יכולים לחקור, יש לנו את הפרוקרטיבה לחקור כל מה שאנחנו רוצים, אבל שער הכניסה לתחום של יחידה למאבק בקניין הרוחני, זה הדבר הזה. העקרונות הפעלה שלנו, מתי אנחנו נמצאים, מתי אנחנו שותפים, אז אחד, כאשר יש עניין ציבורי, יש חשיבות ציבורית, בין אם זה משרד הבריאות פונים אלינו, מציפים איזושהי בעיה שיש בה סכנה לציבור, יש פה היבט רחב, יש פה עניין ציבורי גדול, אנחנו נכנסים פנימה. אם דובר ברצידיביסטים, עבריינים שאנחנו מזהים אותם בתור לקוחות חוזרים, כאלה שפעם אחת בכלא או פעמיים בכלא לא עזר, ומשתחררים והם חושבים ששוב, זה העולם העסקי שלהם, אנחנו כמובן מטפלים בהם שוב. ואם יש שקף כלכלי, יש איזה תחום, רשת, שאנחנו מזהים שהיא מגלגלת הון, וכמובן זה פוגע באוצר המדינה, אנחנו נכנסים פנימה. היקף ארצי, בינלאומי, פרשיות חוצות מחוזות, המחוזות מוגבלים ביכולת שלהם להכיל אירועים גדולים, אז אנחנו, לנו את השתי היכולת הזו, ולכן אנחנו מטפלים בכך, אם זה פרשיות בינלאומיות, היום הכפר, העולם הוא כפר גלובלי גדול, יש עבירות שנפרסות על פני כל הגלובוס, לנו יש את היכולת להתמודד עם זה. וגם דבר נוסף שאנחנו עושים, זה הגשת סיוע בבקשה לעזרה משפטית, מה שנקרא חיקורי דין. ה-FBI מגיעים לכאן לטובת תיקים שמתנהלים אצלם, היורופול, המשטרה הצרפתית, מדינות אחרות, וכמובן גם אנחנו מוציאים החוצה כאשר יש לנו שיתופי פעולה נדרשים. מילה אחת על חקירה. החקירה זה בעצם תהליך של בירור עובדות וגביית עדויות, איסוף ראיות, מתוך מטרה להגיע לחקר האמת. אנחנו לא מסמנים עבריינים מראש ואומרים זה העבריין, בואו נראה איך אנחנו עושים את המקסימום ראיות נגדו, אלא אנחנו עושים ראיות ובסופו של יום מחליטים מה המעורבות שלו, מה מידת הבחירות שלו באותו מקום. פה ציירתי, בחרתי לסרטט פה לאנשים, ציר זמן בהליך הפיש, שהיא סכמה מאוד בסיסית, כדי שתבינו איך עובד או איך מניעים תהליך של הליך פלילי מקביל לרגולטור שהוא משרד הבריאות. אז הכל מתחיל כמובן או במידע או באינדיקציה לביצוע עבירה. אנחנו מקבלים אינדיקציה שפלוני, אלמוני, מייבא סטרואידים אנבוליים או מפיץ אותם או מזייף אותם. אנחנו מקבלים את האינדיקציה הזו. שלב שני, מה שאנחנו עושים, אנחנו בעצם מעשירים את הדבר הזה, מגבשים איזושהי תשתית ראייתית ראשונה, וגם בדרך כלל גובים תלונה מאותו גורם שפנה אלינו, כי על בסיס זה אנחנו פונים בהמשך לבתי המשפט, מוצאים צווים, מבצעים פעולות חקירה אחרות. השלב השלישי זה בעצם אנחנו מבצעים חקירה סמויה, בין אם זה עם השותפים שלנו, במקרה הזה משרד הבריאות, רשות המסים, ארגונים אחרים שפועלים בתחום הזה, אנחנו פועלים לאסוף ראיות נגד אותם עבריינים. יש לנו כלים מכלים שונים, חלקם גלויים, חלקם ידועים לציבור, חלקם לא, יש לנו גם יכולות טכנולוגיות גבוהות, אנחנו פועלים לאסוף בשלב הזה ראיות נגד אותם עבריינים. השלב הבא, כאשר אנחנו מגיעים לסף מסוים או לרף מסוים שאנחנו מבינים שכרגע יש לנו מספיק ראיות נגד אותה כנופיה, אנחנו מבינים את המבנה שלה, אנחנו מבינים מי עושה, מה עושה, אנחנו בעצם מחליטים לצאת לחקירה גלויה, ו
מה שזה אומר בעצם, מה ששומעים בתקשורת, היום נעצרו על ידי המשטרה, 7-10 אנשים, נערכו חיפושים, נתפסו. במקרה שרוני דיבר עליו עם העבדה של הסטרואידים אנבוליים, אז היה יום מסוים שהחלטנו שהגיע הזמן להיכנס לאותה מעבדה, יש לנו מספיק ראיות התחלתיות לפחות כדי לעשות את זה, ונכנסנו ביחד עם, עם השותפים שלנו לאותה מעבדה, ומפה התגלגלנו הלאה למצב שבו הם נעצרו למשך כמעט חודש, ובהמשך הוגש כתב אישום תוך כדי מעצר, ונדבר על זה בהמשך. גולת הכותרת שלנו זה לנסות לגרום לכך שמי שמתעסק עם הפצה, ייצור, מכירה של סטרואידים אנבוליים או תרופות אחרות, השלב הבא שיהיה מעבר למעצר, שהוא כבר יוגש כתב אישום עם בקשה למעצר עד תום הליכים. זאת אומרת שיהיה פה הליך שיפוטי מהיר. רוב הציבור, מי שלא בקיא בעולם המשפט, לא מבין את זה, אבל מעט מאוד תיקים, ויש קריטריונים מאוד מוגדרים בחוק, מתי מרגע החקירה עד דרך שלב המעצר מגישים כתב אישום ומבקשים את המשפט שאותם אנשים יישארו בכלא כמסוכנים לציבור, יש מעט מאוד מקרים, ובמקרה של הסטרואידים האנבוליים, תכף אני אדבר על זה, אנחנו הגשנו בקשה כזו תקדימית פעם ראשונה, שאנשים ללא עבר פלילי, שעסקו בייצור, עסקו בהפצה, בית המשפט קיבל את עמדתנו והותיר אותם במעצר מיום הראשון של החקירה ועד לאחר כתב האישום. אני אדבר על שיתופי פעולה כי זה מה שחשוב לנו, אני מדבר ברמת המקרו, תיאוריית הגשטלט, כולם מכירים שהשלם גדול מסך כל חלקיו, ובהקשר הזה זה מאוד נכון, העולם שלנו שייך לשיתופים. החוכמה והידע לא נמצאים רק אצלנו, לכל גוף, לכל ארגון, יש את היתרון היחסי שלו, ואנחנו הבנו את זה שצריך לעשות שיתופי פעולה ולאחד כוחות כדי להתמודד טוב יותר עם תופעות. אז אנחנו כמובן משתפים פעולה עם הפרקליטות, אזרחית, פלילית, מיסוי, עם רשות המיסים. אנחנו משתפים פעולה עם משרדי ממשלה, בהקשר שלנו משרד הבריאות, יחידת החילוט, רשות לאיסור הלבנת הון, בעלי זכויות, יבואנים, תאגידים, חברות, וכמובן גורמים בחו"ל. פרשיות בולטות ב-2018 שאנחנו עשינו, ואנחנו נדבר עליהן בבריף, אני מרשה לעצמי לדבר עליהן כי הוגש כתב אישום, אבל לא יותר מדי, כי מדובר עדיין בהליכים שהתנהלים בבתי המשפט, ואני לא רוצה לחבל בהליך המשפטי, אז הדבר הזה פשוט רק ברמה של כותרות. אני בחרתי 3 פרשיות כי הם מביאים כל אחת מהן מאפיין אחר. אחד, דובר בעבריינים שהם לכאורה אנשים נורמטיביים, וגם הלקוחות הם נורמטיביים. בעיקר מי שמתעסק בסטורים אנבוליים רואה את זה. סוג שני, זה עבריינים רצידיביסטיים, שכל העולם שלהם זה להפיץ, למכור, לזייף, לייצר תרופות, בעיקר אונונות, מזה הם מרוויחים את הכסף שלהם. וסוג שלישי, שגילינו אותו, שהוא קשור יותר בפשיעת אינטרנט, שפה מדובר כבר בלבל יותר גבוה, אנשים תוחכמים, מהנדסי תוכנה שיודעים לעשות פעולות שבתחום שלי אולי לא סטרואידים אנבוליים אבל עדיין הם בהקשר הזה והעולם הולך לשם. איך אני מפעיל פה את הסרטון? אני האיש הטכני. אם זה דקה, אז נדלג על הדקה הזו ונעשה משהו אחר. המשטרה חושפת היום את המעבדה הפיראטית הגדולה בארץ לייצור מסחרי של הורמון גדילה מזויף ששווק למפתחי גוף וגרם להם לתופעות לוואי, קשות וגם לסכנות בריאות. והדבר המעניין כאן הוא מיקום המעבדה, משום שזה קרה בביתה של אחת הדמויות המוכרות יותר בעולם פיתוח הגוף בישראל. עוד פרטים בכתבה של רועי ינובסקי. לולו הוא דמות מוכרת בקהילה הגדולה של מפתחי הגוף. הבאדי בילדרים, מאמן מוביל, המשתתף בתחרויות מר ישראל. אלא שהיום חשפו יחידת להב 433 של המשטרה ומשרד הבריאות את הצד המסוכן והפלילי של התחום. לפנות בוקר פשטו שוטרים על ביתו של נון ועצרו אותו. הם יתרו מעבדה פיראטית לייצור מסחרי של הורמון גדילה מזויף ששווק למפתחי גוף. זו פרשייה שעשינו בשליש האחרון של שנה שעברה, שכמובן מתעסקת בסטרואידים אנבוליים, ודיבר על זה גם רוני וברק, ופה מה שמיוחד שהדמויות הן דמויות של אנשים מאוד נורמטיביים. זאת אומרת, מי שמפיץ, מי שייצר, זה אדם ללא עבר פלילי,
נאמר פה מר ישראל, מי שסייע ומי שהפיץ אנשים שעובדים בעבודה רגילה, עובד מד"א, עובד רכבת ישראל. הלקוחות הם לקוחות רגילים, נורמטיביים, יכולים להיות כל אחד ואחד בני נוער, שפשוט רואים את המודל שלהם עם הגוף השרירי והם רוצים לחקות את זה, וזה כמובן הבעייתיות הכי גדולה, כי אותם מפתחי גוף שנוטלים את הסטרואידים משדלים אותם לקחת את זה, והגענו בתוך כדי חקירה לעדויות מאוד קשות. בחור בן 16 שהתחיל לקחת סטרואידים אנבוליים ובגיל 18 צריך לעבור ניתוח לבבי כי השריר הלב שלו נפגע כתוצאה מכך, אנשים שחטפו זיהומים מעבר למה שזה, תוך כדי עדויות של לקוחות שמסרו לנו, אדם שקיבל שבץ מוחי בתוך חדר כושר בגלל שהוא נטל את הסטרואידים הללו. החקירה הזו הייתה משותפת לנו וליהלום, וזה מכפיל מאוד מאוד, מכפיל כוח מאוד גדול. יושב חוקר משטרה, יושב חוקר של מס הכנסה, יהלום, רשות המסים, לא משנה מה, מול נחקר כזה, מול מפיץ, מול מייצר. תאמינו לי, לא נעים לשבת במצב כזה, וזה משיג תוצאות מאוד טובות. בסופו של יום הוגשו שני כתבי אישום עם בקשה למעצר עד תום הליכים נגד הדמויות הללו. תשימו לב למחסן, התנאים כמובן, כמו שרוני דיבר, תנאים לא נאותים, ייצר את זה בעצמו, אוכל אי אפשר לייצר במצב כזה, ודאי שלא תרופות. תראו גם בתמונה מספר 2 מימין, יש שם את הסרטי הדבקה של הזיוף, שאותו יצרן הדביק לאמפולות, הייתה לו גם מכונה לבקבוק של אמפולות בהקשר הזה. אני רק אומר שאנחנו פה פנינו לחברה, שבמקרה הייתה חברת בייר, הם בכלל לא ידעו שיש דבר כזה. הם לא ידעו שמישהו מייצר, מזייף, מוכר, משווק תרופות שלהם, ואנחנו כמובן בהקשר הזה עבדנו איתם מאוד טוב. פרשייה השנייה שבחרתי לדבר עליה זה כדורי עינונות מזויפים, אבל זה מאותו תחום. כי כמו שאמר רוני, אנחנו נחשפנו לכך, כשאדם לוקח סטרואידים זה פוגע לו בכוח הגברה, ואז הוא לוקח גם כדורי עינונות, הוא לוקח עוד כדורים, כי כל אחד הורס לו מנגנון אחר בגוף. אז בהקשר הזה זה לקוח חוזר, 2014 טיפלנו בו, הפיץ כדורי עינונות מזויפים, והשתחרר מהכלא ב-2016, החליט שזה מה שהוא יודע לעשות בחיים, ולכן הוא הקים רשת חדשה בכל הארץ, להפיץ דור טו דור עם שליחים ומפיצים, וגם פה עבדנו יחד בצורה אדוקה עם, עם משרד הבריאות, עם יהלום, וסיימנו את זה עם 3 כתבי אישום נגד החשודים. עוד 2 דקות אני מסיים, בסדר? משפט לסיום. אוקיי, משפט לסיום, אז אני אקפוץ לדגשים שלנו לשיתופי פעולה, בסדר? שקף אחרון. אחד, זה שיתוף פעולה מראשית הדרך. חשוב לנו מראשית הדרך להיכנס, זאת אומרת, לא לעשות פעולות עצמאיות, במידה ונחשפים לאירוע כזה של סטרואידים אנבוליים מזויפים, וזה בתחום העניין שלנו, ליצור קשר ויודעים איך לעשות את זה, בין אם דרך רוני, דרך עם דרכנו, כדי שאנחנו נוכל לבנות מההתחלה את התיק בצורה טובה. אנחנו כמובן כפופים לראיות ולחוק, ואנחנו חייבים לייצר את זה מההתחלה בצורה טובה. לגבי אם יש בעלי זכויות, אז כמובן אנחנו דורשים שהם ימציאו חוות דעת שבאמת דובר מזויף, שהם באמת מייצגים את בעל הזכויות, שזה רשום בפנקס סימני מסחר, חוות דעת מתאימות. זה הדגשים שלנו לגבי זה. זהו, תודה. אם יש שאלות, אבל אין זמן לענות לשאלות, אז... קריטריונים למעצר עד תום הליכים, ממש בכותרת, זה מה מידת המסוכנות של אותו אדם כלפי הציבור, שזה נגזר מהעשייה הפלילית שלו לאורך זמן. זאת אומרת, ככל שאנחנו מוכחים שאותו אדם, ואפילו אין לו עבר פלילי, אבל הוא בצורה שיטתית, בצורה סדורה, דאג למכור, להפיץ, לשווק סטרואידים אנבוליים מזויפים, במקרה שלנו גם דאג להזריק לנערים, לחולי סרטן, תרופות מזויפות מתוך סיפר להם שזה כמובן יעזור להם, עם צ'אר מאוד גדול, והרצף הזה והתמשכות ההליכים לאורך זמן בצירוף שמדובר בחומרים סוכנים, זה נתן לנו את היכולת לדרוש מבית המשפט להכיר בכך שזה לא פחות מסמים רגילים, כמו שדבר פה בפקודת הסמים. רגע, אבל אם אני מבינה נכון,
סליחה? התיק השלישי אמרו שאין זמן, אבל זה משהו שקשור באינטרנט. זה משהו שקשור באינטרנט, התפרסם בתקשורת, זה גם כן פרשייה שבאמת חובקת עולם, שמתעסקת בהפרה של זכויות יוצרים, של שידורים, של נקרא לזה גניבה של שידורים ישראלים ובחירה שלהם ליהודי תפוצות העולם, תמורת כסף, תיק מאוד מאוד גדול, 52 מיליון שקל, מעורבים בו, בוא נאמר חשודים, אבל ברמה טיפה יותר גבוהה. תודה רבה, רב פקד, עורך הדין אבי רוש.